שלום כולם, כאן בועז פאלה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שישי ה-22 לינואר 2016, שלום ג'ורג'יה. רוצה לבוא? בואי. לא. אז ככה, אנחנו מתחילים את הבוקר עם הירח בסרטן, מי ששמע אתמול, אנחנו הרבה יותר רגישים, הרבה יותר בני אדם של בית בזמן הזה, הרבה יותר בני אדם שקשורים לרגשות שלנו ופחות לעניינים של עבודה ועסקים, אז מזל שחלקנו לא עובדים ביום שישי, אבל מי שכן, יש גם משולש למרס בשמיים, וזה באמת זמן שמביא אנרגיה איתו, ויכול באמת, לקדם דברים ולעשות אותנו נמרצים ולהזיז דברים קדימה, אז אפשר באמת לנצל את הבוקר הזה לכל מיני מטלות ודברים שאנחנו רוצים לעשות, או פשוט לצאת החוצה וליהנות קצת, גם ספורט מצוין עם האספקט הזה, להזיז קצת את הגוף. יש גם משולש לנפטון, המשולש הזה יכול להתחבר למה שאמרנו קודם, הוא מחזיר אותנו אל הטבע, הוא מחזיר אותנו אל המרחבים הפתוחים, אז זה באמת יופי של בוקר לצאת בו מהבית, אם אתם לא צריכים להיות בעבודה. הצהריים, או בוא נגיד, ככל שהערב מתקרב, יש לנו רגישות שהולכת וגדלה, יש 150 לשבתאי, 145 לקרס, וגם מרובע לאורנוס בערב, ומשולש לחירון בלילה. אז באמת, הלילה כבר מסתדר, אנחנו סולחים ומשלימים, אבל בכל התהליך הזה של ערב יש לא מעט מתח, אם אנחנו מרכזים את עצמנו ושמים את עצמנו במקום יותר רגוע ושלב, אף על פי שאנחנו יודעים שהסביבה היא לאו דווקא כזאת, אנחנו יכולים לצלוח את זה ביתר סט ובצורה יותר טובה. אני מזכיר לכולם, מרקורי בנסיגה ומרובה לאורנוס בשמיים, בצמוד לפלוטו, לשים עוד לב לתקשורת שלנו, לשים לב מתאונות, לשים לב שבכלל אנחנו קצרי סבלנות מהרגיל, גם ונוס משושה לקרס בשמיים בימים האחרונים, אספקט שיכול באמת להביא אותנו להיות יותר מרוצים ומסופקים מהחיים שלנו, אם אנחנו עושים את הפעולות שאנחנו יודעים שאנחנו צריכים לעשות, אבל דוחים כבר הרבה זמן. אז תודה שהקשבתם, שיהיה לכולנו וויקנד מוצלח ושבת שלום, נתראה מחר, להתראות.